אוקיי, הוא עומר עיד, הרב הגון רבי יצחק הירש, ונחוש ועיד, נעלב טוב ונגלח הקופ, מבור הפגעי של אלפון, טרפן זיו וגוגון וקורף, איזה יותר, איזה עצומה לדבר השם, אין הפרי צריך להפיד את דבר תורי ובסרט, נורא תפצי אלף נעיד, עטוי ותנאית, איזה מזוג נעדבר תורי לכבו ידי. יש גפין המזך, הזוג תקש עם תתרץ. מיר גפין הזך עם פרשס בעלו יסחו. לא מגעין צריק צישבי יש הביסל, תקש עם תתרץ. תקש שאיס, פבול זוקמן, בדספירה, הוא רחמון, יח זלוני, אבוית אז בסמיד השם קוימו, במהיר ואימי נאום הסלו. פבול זוקמן. פרוזוק פה נורח מניח זה נבוא את זה בשביל שמקוימו. פרוזוק פה נשמע דחל מכלך, תורח מניח זה נבוא את זה בשביל שמקוימו. פרוז דווקא בדסיר הסוימו. בסיר הסוימו, לפי רוב פוס כמאמתי קצת, היא דסמיד רבונו, לפי רוב ראשון. ממאי לבית נורח מניח זה נבוא את זה בשביל שמקוימו, ודם סתזם, דם סתזם מדרס. קשי איז, בוס דקשי. קשי איז, חסידי שאיד, ספרדי שאיד, זוג לשיים ירקת של שכנתה אין נכנמזים לקיים מצטס עשאי של ספיר סוימה נו אוי פסם מדרבון עלו וזו הייתה שם מצטססת איז דתרץ איז פושט אז אין בשעתו רוב ראשון נמתה כמחל בין עשים מדרבון נו זה רמב״ם זה אינציג ובסעות עשים ברעסה אבער מיט דצאל זין קים מיט דעם קיבולן, מיין שטריע קודש צוויר, דעם קיבולן זין קים, אנ זיין מחיר גמן זוי מיט דרמב, מוס יום מיט דרייס. איז אמאנג גפירט לשיימ אין לקיימ מיט צסס. דיקה ש אוי בזוי יא פנגדף טרוק נמן, דא רחמן יאך זול נבויט בסמיגדש. אוי דס מאך גמן זין דרייס, בוז דס מאמש זול רחמן יאך זול נבויט בסמיגדש. דער ציס בוז קנש זאן אסי מיט דרייס טומן שווייטנס. טומן שווייטנס פון מסמיגדש. נכון מה תס אנגיפירט בגדים ומגעות נסים מיד רבונם אבל אפילו מזונגי כמצדים הסיום מיד הרייסה מה רב התפילה הזאת? זה שכבה יצום הזאת תפילה אז דה אמסי זה הרב עובדי יוסף אותה כאנגיפירט בל דרוב ראשון עם אאוט נסים מיד רבונם אותה הרוסגן עם דניס החלקה עם מיסטס עשי היא כאיו עם רוב ספרד עם זוגן שאני שלקה עם מיסטס עשי מה יש פינג ודנק שפינג דניס עבור זה זוג אבל זה זוגן שזוי אבל דרמבן זוג, אתה זוהג מזוג תפה מיצה מדרבונה, זה מתססה מנוי ואופלף מלטויסף. או בעדיין ידוג עניק ספרד עם זגיין הזוי ורב מות חליהו, מדאנדר זגיין הזוי וידה ספרד עם המול, וידה בן ישחי, הזוג יון לקיים מתססי, אין דחסיד הזוג נזיכה לקיים מתססי, אבל כנראה דם מקיבול עם המחיר בן הזוי וידה רמבן. אבוס? אוקיי, מתססי מיינתי שלו. אמת, בסגירך, נזכסת זוג הזה, כנסת, לא. ואייכון ציווני מלסוס יורת השאלו ביך ויגע איתו, פיין. אבן דזוג, דפס דזוג נקיים מיצה ססי של שאלו ביך ויגע איתו. וכנס דזוג מיצה ססי של ספיר סוימה כמוי שכו סיבטר וספרת המוחם. ציווני, אבל דזוג מלסוס יו. אבל דכנס דזוג נקיים מיצה ססי של ספיר הסוימה. אבל דמיצה ססי של ספיר הסוימה נשתוען, לפי רוב השאלה. אבל יש משם, זה מקיבול עם הווסטס מכיר גם לדבי דרמב״ם, ברמב״ם לא נתיו, אז המצסס האנטוכת. יבוא סיטו לידי מחלוית, סיסי המצסס האנטי קצת. סיטו לידי, בלנטוי רשתית, הספרתם לכם ממוחס השאבוס, מי מביח מזה מרתניק. אז ממוחס השאבוס זה משמע שזה לא קשור לא אימא. מי מביח מזה מרתניק זה משמע שקשור צדור אימא, אמרתם שזה לא אימא. ידעו, ידעו, דו סדי נקודת המחלויקס, דו יסער בית. ניסייכל, קיקטוס ודרמבן, פרוס, ועל תומה דה אוימר, איז נישקה מן... תומה ספיר עשו אימא אנטי גצאטן, איז נישקה מן התואר, אם זה ידשווי עשו מן התואר. אם תואר שתהי תשבו עושים, אם תואר שתהי תספרתם לכם, תגיע ליום החמישים ויקרבתם. אוקיי, זמתם נשוקה ויקרבתם, נשוקה שתה עליכם, ישתה את נטרי קרוסם בעצם היום הזה, בעצם יום החמישים, אפילו אונקה מינוס וחדושו, בשביעס. אוקיי, אבל סידר תוכנן היום החמישים. אז יש לוקה יום ראשון, יום שיינים, יש לוקה יום חמישים. לפער, באמס יזהר שווה אותנו לשוינים.
באתר ניסתה ורזמר את הרמב״ם. הלו. עובר, ועזי וערכין בלך חמה. ולכן נגידים שיר. בוזן אמפר דאנדר ראשויין, דאנדר ראשויין כן אמפר מסתום. עודר, ולתקי בבלצי שלה תקרוסים בעצם הים הזה, כן, אז זה אפילו שפקן אוימר, אפילו שפקן ספיר עשו אוימר, עצם הים אין דיים החמישי. אז זה כן מזוג לזה כן אמפר. נוח הרבה כן מזוג לדאנדר ראשויין וכן אמפר, הדפשט איז, דייזוס זה הזוג לזה אמפר, ושוקן אוימר, שתוק הספיר עשו אוימר, מה אם פרד הספיר עשו אוימר בדרך הדרש? הסידב זן, שטיינדיג, עם דף סרוזום, נספרתם לכל איך את הלכת, דף סרוזום מתמול איד הריינה. או בסימסטום אוך, זה אוך מויד מזמזום, אז לא הספיר עשו אוימר בדרך הפשט. בדרך הפשט, מה אין שם מי סרוזום מתמול? אתה סופר בראש, עכשיו, לדאוג שיגיע יום חמישי מסשווינס. למושל, לבסטחוס, יאו, דו הדף זין נקים, יאו? איזה, שנערי ברדוך. זין נקים, דף שצאים מתמול. שתי תפר אוכל, בסוף הוא לא. אוקיי, עם זין הקים זה המדרבון, הוא אומר, ואין לדרבו, אפילו אם נסצת נזגי מדרעייס, בעזור, יספסתו מוחד שגיבן עליו שצאים מתמול. לא עוד השפיע, קודש אלתו, זה רפא שזפן שצאים מתמול. עוד הספיר פין דה יוי, פין דה שמיט, פשט איזה ספיר ריד, עוד שצאים לנקוף, תדאג, אז הקים דה, הסקים דה דוסי, זה הקים דה סלגי נמיק, ידעו את זה לבזר. דף שצאים לנקוף, אל תנחש בכלל ניסור, דף אל תנחש בו, אז קים תנגיע בחמיש, דף דן שוויץ. איז דייס איז דו זכר הנטורת. בספיר הסמאים בדרך הדרש, אז לכל איך עוד ואיך עוד, די דן עבר עוזו מתמול, שטיינדיק, דייס אלטן הראשון, אם הדוסי נור מיינו ביחד עושה מרתים. דפר אין תויר שטייט, הדופלטול שמוח עשה שעבוס, מיינו ביחד. סיזוג אספן הצווי דין עם הספיר. דוד הספיר בדרך הדרש, דוסי נור מיינו ביחד. או בזוד הספיר בדרך הפשעה, דוסי מרמוח עשה שעבוס, זה לא שום קשר צדורים. ומה אלי זה יגיד, אז אפילו לא דאמד ראשון אם בו דספיר סוי מרנטי נשכה מדורייסה בדרך הדרש, בדרך הפשעת יו אז מה אלי עדיין דשוויץ כאן עזר מדורייסה אפשר איזו ביצרות בוסי טמפר מדהים ולכן דיג בוסי טמפר דרמב״ם עובדים, פרו שאת הקדוקטור שם דרמב״ם מה בסדר אלת אפילו בדרך הדרש שזה סוף מדורייסה אנטי קצת כבוסי הדוקטור שם ממוחס השבס מהם אביאת ממי צריך דוח זוג כאילו דמפוסי כזה ונסידו אוימר ידוס מר ונסידו כאן אוימר מי זה מזוג הדרמב״ם על תוכת אז יש טרקר גבין ונסידו אוימר ביאנט ונסידו אוימר ידוסדו צווי דילים מדי ספיר סידו הספיר המוחס השעה בו זה סתקה אחרון עצמת נתאר או בסידו הסידו הנוח הזך בסקשבות סידם אוימר אמרות זינן תקה לו אוימר ביפל תגידו פין אוימר לא אין ניסהי פסחו מדי אוימר ניסן דקסח מדי שתה עליך ומסין שקשבות עצמת נתאר This is not the windings. I'm zook mistam az lo oima. Ob dem sit stak gevin lo oima. Dem sit stak gevin am tis du as fire bus min der reis am tochet, bam sakhun et mach tol. Och sa shabos. Ob beits mit sich mir noch yach. Ich kashu zum oima. Is kimt as az der beide ze ne moy das is all mo mit der reis. Pil bis man az. No lo der shoyn mit des bis man az no be der khapshat, nit be der khadrash. אין לוטן רמב״ם זה בדרך הדרש אוכרת, אבל עדיין זה סיש הזה ויאמול, הוא סדמן סידוס גבין, סגילין ידי נוח הזך, סגי הקשר צדורים. אנטי, אל תסעוס שמידורים עשיתים. סביבי פלטי סידו, זה סגי קשור צמת נטר. זול דרי בשטרה לפני נבין שום, זה דזיס תחוס לבזוג משבי, החוף הסביעי למשמועל, אז הלכס נמכור במה פשוטה מצלחס, נכבין שום רבי צחוק בסדר מארגן פנדם שיר, אבל טרף נשיד אך בקור ובמה שזו איך נצאה לאישי יש.